למען השם, עם דוב אלבוים ודניאל הרטמן. שלום לכם, מאזינים ומאזינות יקרים, אתם שוב בפודקאסט, למען השם, הסכת מבית המדרש של מכון שלום הרטמן בירושלים. בהסכת הזה, הרב דוקטור דניאל הרטמן ואנוכי מדברים על השאלות מענייני דיומא. מהאקטואליה בראי ובמבט של המקורות של עם ישראל, המקורות היהודיים, מקורות הציונות, המקורות, השורשים שלנו, מה יש להם לומר על מה שקורה לנו, לכולנו עכשיו. שלום הרב דוקטור דניאל ארטמן, שלום לך. שלום, שלום דב. אנחנו כאמור כל שבוע אנחנו פוגשים נושא אחר מענייני דיומא. והפעם, אתה יודע, אנחנו ברקע של uh, התביעות בעולם נגדנו, בית המשפט בהאג, ואנחנו מסתכלים על המחזה הזה ושואלים את עצמנו, רגע, מה קורה? עולם הפוך אנחנו רואים, עליונים למטה, תחתונים למעלה, התוקפנים נעשים קורבנות ומאשימים אותנו ברצחם חס וחלילה, דברים איומים שלא שיערו מאבותינו ואמותינו. ובתוך זה אני חייב לומר לך, דניאל, אני אישית מרגיש כבר הרבה זמן, אתה יודע את זה, שחסרה לנו שפה. משהו בשפה שהשתמשנו בה תמיד, במונחים, במושגים, משהו כבר לא מחזיק, משהו לא מצליח להכיל את המציאות שבה אנחנו נמצאים. כל יום נותן לנו תקדים אחר בנושאים של החיים. ואנחנו מרגישים שאנחנו לא יודעים אפילו איך לדבר על זה. ובימים האלה התפרסם שיר של משורר בשם הרב אלחנן ניר, איש תרבות והגות ומורה בישיבה, והשיר הזה עשה באמת תגובות רבות בציבור הישראלי, גם בציבור החילוני, גם בדתי, ואני רוצה להקריא אותו בשביל לפתוח את השיחה שלנו בעצם היום. השיר נקרא, עכשיו אנחנו צריכים תורה חדשה, והשיר אומר ככה, עכשיו כמו אוויר לנשימה, אנחנו צריכים תורה חדשה. עכשיו בתוך האוויר שנגמר והצוואר שנמחק, אנחנו צריכים משנה חדשה וגמרה חדשה, וקבלה חדשה ועליות נשמה חדשות, ובתוך כל השבר והמלח והחורבה, עכשיו, חסידות חדשה, וציונות חדשה, והרב קוק חדש, וברנר חדש, ולאה גולדברג חדשה, והיא חווה דעת חדש, ואומנות חדשה, ושירה חדשה, וספרות חדשה, וקולנוע חדש, ומילים חדתין עתיקין, ונשמות חדשות עתיקות מהאוצר, ואהבה חדשה מתוך הבכייה הנוראה. כי נשטפנו כולנו בנהרות רעים ובארי, ואין בנו הר, ואין עוד לוחות, ואין לנו משה, ואין בנו כוחות, ובידינו עכשיו הכל ניתן. השיר הזה באמת מאוד מאוד חזק, אני חושב, בכל מיני סיבות, מכל מיני היבטים, אבל בראשם הקריאה הזו. אבו לנו תורה חדשה, בכל התחומים, בכל הנושאים. אנחנו החלטנו לא להתפזר ולמקד את השיחה שלנו היום על שלושה דברים גדולים מאוד, אבל בכל זאת שלושה. לדבר על תורה חדשה במובן של ציונות, לדבר על תורה חדשה במובן של הלכה, ולדבר אולי גם אם נגיע לזה על תורה חדשה במובן של אמונה. אז בוא נתחיל עם התגובה שלך, דניאל, על השיר ועל הנושא בכלל שאנחנו מדברים עליו. השיר מטלטל. השיר הוא גם זעקה. הוא זעקה לתיקון. לפעמים כשאתה רוצה לתקן, אתה מרגיש שהכל שבור. ואני חושב שאין ספק שבחברה שלנו התחושת השבר הוא כל כך עמוק, שיש חיפוש אחר... איזה משהו שיציל אותנו, שיציל אותנו לחלוטין. תשמע, כולנו מזדהים עם זה. ויש פה גם הזדמנות, כמו שאתה אמרת בהתחלה, חסר לך מילים. כולנו מרגישים שחסרות לנו מילים, אנחנו גם מרגישים שאנחנו לא מחפשים מילים, שאנחנו מדקלמים מילים. שאנחנו מדקלמים את מה שאמרו לנו אתמול, ושיש, אתה יודע, אנחנו עדיין מדברים בחדשות בדיוק כאילו שזה השמיני לאוקטובר. יש לפעמים עכשיו קולות שמבצבצות או מבצבצים החוצה, ואומרים, תשמעו, צריכים לחשוב אחרת. אבל השיר הזה אומר ומציב בפנינו ואומר, ואומר לנו, חברים, צריכים לחשוב מחדש. השאלה היא, Uh, לפעמים החשיבה מחדש הוא בריחה, אבל לפעמים הוא גם הזדמנות, משום שלא הכל שבור. אבל בכל מקרה, אני רוצה לקחת את זה, זה מה שאנחנו ניקח היום ביחד. בואו ניקח את ההזדמנות. בואו נתחיל להסתכל ולשאול איפה מה שחשבנו בעבר לא מספיק, הוא כבר לא מספיק, הוא לא ראוי. והתחלת עם הציונות. כהכנה להיום, חשבתי הרבה על הקשר בין ציונות למשיחיות. הציונות <אח> הוא אני חושב, התנועה הכי משיחית. כן. גם הציונות החילונית, אני לא מדבר על הציונות הדתית. כן, בטח. <אח> הציונות <אח> החילונית, זה הלך להיות הפתרון של העם היהודי. זה היה פתרון לאנטישמיות, זה ייצור פה אוטופיה, הכל יהיה פה מצוין. יהיה פה יהודי חדש, אנחנו נתקן. הציונות הוא הגאולה. הדבר שאני רוצה לחשוב עליו, הוא האם בפתוס המשיחי הזה, זה לא מוביל אותנו שולל. אנחנו חושבים שבמדינת ישראל אנחנו צריכים להביא פתרון לכל בעיה שיש. אתה יודע, אתה רוצה לה, משפט משיחי, צה"ל ידע איך להגיד. כן, בזמן ובמקום. אין משהו משיחי יותר. אנחנו יכולים לפתור את כל הבעיות שלנו, ואני חושב שב-15 השנים האחרונות היה פה גם מין חשיבה משיחית שאנחנו עכשיו גרים בסקנדינביה, ואין לנו בעיות, ויש סטארט-אפ ניישן, ויש כלכלה, וכל בעיה שיש, אנחנו בעצם ביחד עם חמאס וההתחמשות והסינאט דחפנו את הכל, כדי שאנחנו יכולים לחיות בעולם נגעל. נגעל כלכלית, נגעל ביטחונית, הילדים שלנו בטוחים. תחת נתניהו פחות ילדים נהרגים בצבא מתחת כל ראש ממשלה אחר, ואנחנו מתפתחים כלכלית. זה היה כמו ימות המשיח. אני חושב שכדי שאנחנו נצא מהמלחמה הזאת, אני חושב שזה כבר ברור לכולם, שתמונת הניצחון שאנחנו זכאים לו, לא נקבל. ושיהיה ש... הרבה יותר מורכב, ואני חושב שאנחנו צריכים להתחיל להתרגל לאהוב את המדינה, לאהוב את החיים שלנו, להיות מחויבים לבנות פה חברה ששואפת להיות בית לאומי של העם היהודי וחברת מופת, אבל בידיעה שאנחנו לא חיים בעולם נגאל. יהיו פה סכנות, חמאס יהיה וחיזבאללה תהיה, ואם זה לא חמאס יהיה חמאס בשם אחר. ואני חושב שהרצון לגאול אותנו מכל סכנה, לא יאפשר לנו להפסיק את המלחמה, לא ייתן לנו את ההזדמנות לחייל, בכף, לקייל את כל המחשבה שלנו, באופן אחר ובאופן הרבה יותר שקול. משיחיות, הוא משהו משקר טוב, והוא גם מעוור עיני כן, צדיקים. כן, תשמע, דניאל, יש לי הרבה רגשות ותגובות שעולות בי למשמע הדברים שלך, שהם מאוד מאוד עמוקים, אני חושב. הוויתור על המשיחיות, ו, ואתה יודע, אני זוכר היטב את הנאום הגדול של דוד בן גוריון, בשנת 1956 מול המטה הכללי של צה״ל הוא דיבר איתם תחת הכותרת ייחוד וייעוד והוא אומר שם במפורש בהרבה מאוד מילים ומשפטים שבעצם מה שאתה אומר הציונות החילונית היא בעצם עובדת על המנוע הזה של הוא לא קורא לזה משיחיות אבל רצון לגאולה רצון להגיע לגאולה זאת אומרת התפיסה שיסדה פה את המדינה, כמו שאמרת, זה שמגלות לגאולה אנחנו רוצים להשאיר את היהודי הגלותי מאחורה ולצעוד לעבר השמש הזורחת של הגאולה שאז גם הייתה קשורה לשמש הסובייטית, לשמש של הסוציאליזם וכן הלאה וכן הלאה. בלי בעצם לשפוט האם הוא צדק או לא צדק אני רוצה להגיד שבן גוריון גם אמר שזה המנוע שלנו, זה, זה חומר הבעירה שאיתו בעצם אנחנו עובדים בהקמת המדינה. ובעצם אתה אומר בוא נוותר על המנוע הזה, אז מה ימשיך להחזיק אותנו? מול הקשיים, אתה יודע, זה כמו, זה כמו התקווה, אם אנחנו נאבד את הרצון לגאולה או להיות בגאולה, אז אולי פשוט אה, נהיה פשוט... אה, עם ככל העמים, זאת אומרת, עם שעסוק בהישרדות שלו, ולא יותר, שלא שואף שום שאיפות גדולות, כל העניין הזה של תיקון עולם וכדומה. אז באמת זה מעורר לי, מצד אחד אני מבין, מבין טוב מה אתה אומר, ומצד שני אני מרגיש אבל. אבל. הוא כל כך עמוק בציונות שלך. כן, זה אבל, כן, הציונות שלי בנויה על... על התקווה לא, לאור לגויים, לעתיד טוב יותר, לעמנו, לכל הסביבה, לכל העמים. אבל האם אין מקום אבל לתקווה ולציפיות שלא דורשות גאולה? אתה יודע, יש גמרא פנטסטית, ממש מרגשת, במסכת ברכות, שבו מחי השרת פונים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, הרי אתה אמור להיות דיין צדק ואמת. איך אתה נושא פנים כל כך לבני ישראל? זה לא הוגן. ולה. הקדוש ברוך הוא עונה ואומר, אני ציוויתי ואכלת ושבעת ובירכת. אחרי שאתה שבע, תודה לי. תודה לי על המתנה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, והם, בני ישראל, כשהם אוכלים כזית וכביצה, הם אומרים לי תודה. לפני ואחרי. איך לא אשא פנים לאלו, הקדוש ברוך הוא אומר. אחד הדברים שלמדתי מאבי זיכרונו לברכה, הוא מאוד אהב את הדף הזה ולימד אותו שוב ושוב. הוא אומר, עם ישראל אומרים תודה גם כשאנחנו עדיין רעבים. Mm. אני אכלתי כזית וכביצה, לא שבעתי. איזה שבעתי? אני חושב שהציונות החדשה שיאתגר את כולנו. אני חושב שאנחנו נמצאים היום בקונפליקט. לא רק עם חמאס. בתוך עצמנו יש קונפליקט אדיר. עם החזון שלנו על מה זה, מה זה דיינו. מה מספיק לנו? בשמיני לאוקטובר הדיינו שלנו היה דבר אחד. השמדה טוטאלית של חמאס. השמדה של יכולתם להכאיב לנו יותר. אנחנו לא רוצים לכאוב יותר. לא רוצים לראות את התמונות. ואני הייתי שם, כולנו היינו שם. אבל אני חושב שהעבודה הקשה, ואני יודע, אני מעצבן הרבה מאוד אנשים היום בסביבתי. אני... <laughs> אבל אני חושב שלפעמים זה התפקיד שלך. איך אתה מעצבן אותם? אני כבר במתח. משום שאני אומר, לא נשיג. לא נשיג את הגאולה הזאת בעזה. אנחנו במדינת ישראל עומדים בפני אויב הרבה יותר גדול ומתוחכם. רב מימדי. ואנחנו צריכים להתרגל, לחיות עם פחד ועם סכנות. ולא יהיה מצב שכל היישובים יהיו בטוחים, ורק עד שיהיו בטוחים לא נחזור. זה לא יהיה, אנחנו שואפים לתת ברכה רק כשאנחנו שבעים, ואז אנחנו נכעס על פוליטיקאים, משום שהם מדברים שפה משיחית, אבל לא יכולים לספק לנו את הגאולה הזאת. אולי השלב הבא של הציונות. הוא איזושהי התבגרות טוב. זה כל כך פרדוקסלי, הציונות רצתה לגאול אותנו מלהיות כבולים באלוהים שאמור לגאול אותנו. וזה כאילו החזיר אותנו לעולם של ריאל פוליטיק, אבל החזיר אותנו לעולם של ריאל פוליטיק כמשיחיים. ו וזה לא ככה, אבל כך, אתה יודע... את יודע, אם מדברים על משיחיות, בוא נדבר גם על המשיחיות הליברלית שלנו. יש גם משיחיות ליברלית, כן? בליברליזם, בעומק שלו. יש משיחיות. אנחנו רוצים שכולם, כולם, כולם, כולם יהיו שווים, וכולם, כולם, כולם, יהיו יכולים לבטא את עצמם בכל דרך שהם רק יעלו על הדעת, ושל כל העניים באפריקה יהיה אוכל ומזון. ושכל השליטים המסואבים ייפלו מהשלטון. יש לליברליזם עצמו, יש תפיסות עולם משיחיות וגאוליות. ומה שאתה אומר לי, וזה מהדהד בתוכי מאוד חזק, זה משהו כמו הסיפור הידוע של רבי נחמן מברסלב על מנורת החסרונות. שהמלך שלח כל מיני יועצים שלו, לך תביאו לי את המנורה הכי יפה. אחרי שנה כולם חזרו, כל אחד הביא מנורה יותר יפה מרעהו, אבל דווקא הבן של המלך, שגם אותו הוא שלח, מביא לו מנורה מכוערת שיש בה את כל הפגמים שיש. והאב לרגע מתפלא ואומר לו, זה המנורה שהבאת לי? הוא אומר לו, כן, זו מנורת החסרונות, זו האסתטיקה של המנורה הזו והיופי שלה שהיא... מוכנה להכיל את החסרונות, ואני אומר את זה עכשיו בהקשר ובעקבות וב... הדברים שאמרת. אולי באמת התיקון העמוק שאנחנו צריכים לעשות לציונות הוא באמת שאנחנו לא בונים יהודי חדש, לא מתיימרים לבנות אדם חדש, לא מתיימרים לבנות עולם חדש ומופלא. אנחנו מקבלים את כל החסרונות שלנו. יש בתוכנו כאלה וכאלה וכאלה, ולכל אחד יש את החסרונות שלו ואת היתרונות שלו. ואנחנו, כמו שאמרת, אדם בוגר, אומרים, רגע, זה המנורה שלנו, זו מנורת החסרונות, המנורה שמסמלת את מדינת ישראל עם הקנים שלה, ולכל קנה יש את המגרעות שלו, ואנחנו מקבלים את זה, ואנחנו עם זה נחיה. זה בעצם אולי מה שזה אומר. אני רוצה לדחוף את עצמי קצת יותר, mm. משום שאני שומע את מה שאתה אומר. אני כל כך אוהב את הדימוי של מנורת החסרונות, אני חושב שזה יישאר איתי לשנים. <laughs> זה <laughs> של רבי <laughs> נחמן, <אתה> יודע, <laughs> כן. אני יודע, אני יודע, רק אני עם הארץ בכל דבר שקשור לקבלה וחסידות. <laughs> שאל אותי ברמב״ם באמצע... תראה, מזל שיש לנו <laughs> פודקאסט, אחרת לא היית נתקל בזה. <laughs> אחרת לא הייתי... עכשיו יש לי חברותא <laughs> שזה העולם שלו, <laughs> אני הרי שיא הפלורליזם שלי עכשיו הוא שאני מדבר <laughs> כן, איתך. כן. <laughs> You know, תשאל אותי, מה זה בית ב'כה, ג', ל', א', ג', נ', א', פרקים במורה נבוכים, אתה יודע. לא היינו צריכים בבית אפילו להגיד את הפרקים. אתה רק אומר את שם הפרק, ואופס, אתה יודע כן. למה אנחנו מתכוונים. אבל מנורת, זה כל כך עמוק. העם היהודי ידע להגיד תודה כשלא היינו שבעים. ידענו להדליק מנורות לא מתוקנות, לא יפות. ואני חושב שכתוצאה מכך לא עזבנו. לא ויתרנו, אבל פה זה בא ההבדל הקטן, אבל לא הפסקנו לשאוף, לא היינו פטליסטים, לא קיבלנו את גזירת המציאות כנתון. שאפנו, אבל יכולנו לחיות בלי הגשמת השאיפות, אז אני לא רוצה לוותר על שאיפות. כשיש דברים לא מתוקנים, ואתה דיברת על ליברליזם ומאוד צדקת, אין תנועה יותר משיחית מליברליזם, אבל ליברליזם מעבר למשיחיות שלה, היא גם מלמדת אותנו ערכים מאוד עמוקים. כן, חמלה, חמלה. חמלה, זכויות אדם. המסורת שלנו היא מסורת משיחית, אבל שעדיין בנויה על הכרה שכל אדם נברא בצלם אלוהים. אז אני, אני לא רוצה להפסיק לשאוף לעולם יותר מתוקן, לשאוף לחיים יותר מתוקנים, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להתחיל לבנות דיינו. כן, זה, זה באמת דיינו, כי מה שמעניין בשיר הזה, דיינו, בפיוט הזה להגדה של פסח, שבעצם בכל שלב אומרים דיינו, אבל מיד מזכירים את התחנה הבאה. זאת אומרת, זה לא דיינו, אוקיי, פוס, משחק, אין לי שאיפות, אין לי רצונות, אני לא רוצה יותר בדיוק. שום דבר. אני אומר דיינו, וכבר חושב על המהלך הבא. אבל מתוך דיינו. אז זה בדיוק השילוב בין מנורת החסרונות לבין השאיפות. אם זה המנורה, אני צריך לדעת איך להדליק את המנורה הזאת. אז אולי אנחנו צריכים דיינו לציונות. אילו הגבלנו את כוחו של חמאס, דיינו. כן, כן. אילו השתלטנו על צפון עזה ולא הרגנו את סנוואר, דיינו. אי החזרנו את השבויים ולא השגנו את כל מטרות המלחמה. דיינו, אילו היישובים שלנו, אנחנו נבנה יישובים לתפארת, אבל להגיד שאנחנו יכולים לתת להם ביטחון מלא כאילו שהם חיים בשוודיה? לא, דיינו. סוג הכאב של המלחמה הפעיל פאתוס משיחי, וגם המציאות הישראלית בשנים האחרונות, תשמע, היה לנו חיים מאוד מאוד טובים. אני חושב שכמעט לא היה רגע בהיסטוריה של העם היהודי. שיכול להגביל ל-15 שנים האחרונות. אני יכול לדבר לפחות כיהודי. גם דרך אגב, יהודים בחוץ לארץ, היה להם, ינון, you know, זה היה טור הזהב. ועכשיו כולנו צריכים להתחיל להתרגל, לחיות עם פחד. טוב, אתה יכול לאהוב את המדינה גם אם אתה עדיין מפחד? כן, אני יכול בתנאי אחד, שהמדינה היא מדינת יושר, צדק ואמת. כמו שכתוב במגילת העצמאות, כן, חירות, צדק ושלום. אני יכול לשאת כל מחיר, כמעט, בלי נדר, בתנאי שאני יודע שהמדינה הזו היא, היא מחזיקה ותומכת והולכת עם הערכים המרכזיים האלה, שכמו שאמרנו, אני כבר אדם בוגר, אני לא שוגה בחלומות על שלמות, אני הפנמתי את מנורת החסרונות, אבל אני רוצה שזאת תהיה מנורה, אני רוצה שיהיה לה צורה של מנורה, והצורה של המנורה מבחינתי זה מדינה ששואפת לחירות, צדק ושלום, גם אם היא מקבלת את זה, שהיא לא תוכל להשיג את כל המאוויים האלה, ולא בכל זמן, ולא בכל עת. ואני מזכיר את העניין הזה של שלמה המלך בקהלת, עת לכל, כן? ההבנה שיש זמן נכון לכל דבר. בעצם קורא לנו לבגרות. אבל אתה יודע, דניאל, הזמן שלנו בפודקאסט הזה תכף נגמר, ואני מרגיש רצון ללכת גם לנושא נוסף שדיברנו עליו, שנעסוק בו, והוא נושא היהדות, נושא הפנימי של היהדות, המתחים הקשים שיש פה בין דתיים וחילונים, הרבה פעמים כשהרגשנו אותם ממש ביום כיפורים, ערב האסון הגדול שנחת עלינו, זה קרע אותנו, ואנחנו צריכים פה גם כן חשיבה מחדש, איך בעצם גורמים לקרעים לה, האלה לא לפורר אותנו לחתיכות שוב פעם. איך מסתכלים על העולם היהודי, למשל, ההלכתי מחדש? אני חושב טוב. לנסות לעשות את שלושת הדברים שחשבנו זה, זה משיחי. <laughs> <laughs> אנחנו, כברגע שאני ואתה משוחחים, אתה יודע, אנחנו... אבל בוא, בוא נאמר מילה, אני מאוד אשמח אם תסכים להמשיך את הכיוון הזה, מיותר לעומק. יש נקודה אחת שהייתי רוצה להתחיל לשים בתוך תורה חדשה. ולאור מה שאתה אמרת על יום כיפור ושסעים, אני רוצה להתחיל להפריד בין תורה לאמת. מהרבה בחינות, אחד הכרטיסי ביקור של דת, הוא שהוא מביא לך את האמת. הנה, בארץ אנחנו אוהבים לומר, שמישהו חוזר בתשובה... גילה את האמת. הרי מה זה חוזר בתשובה? זה מישהו ששב לאלוהים. אבל בזלנג הישראלי, אתה חוזר לתשובה, אתה חוזר לתשובות. ולכן ההפך הוא מה? שאלה. זה כל כך מצחיק. <laughs> כאילו, אני, לי יש שאלות, לך יש תשובות. אני חושב שהחיבור בין דת לאמת הוא סם שמעוור עיני צדיקים. ושגם בתוך השיח הדתי הזה, אחרי השביל אוקטובר, ספק שאלות הוא לחזור בתשובה. הוא חלק מהחיים האלו. כשאני שומע, אני לא יודע אם אתה חש את זה, יש כל מיני דוברים, ברגע שהם מדברים, ואתה מרגיש שהם יודעים, הם כבר לא מעניינים אותי. אני כמעט לא יכול לסבול, לא יכול להקשיב להם. אני לא אגיד את השמות של מי זה, וזה דרך אגב יכול להיות משמאל, ימין, דתיים, חילונים. הדת שמשווקת אמת, דת צריכה לשווק תקווה, היא צריכה לשווק מוסר, היא צריכה לשווק... השראה. השראה, אבל לא ודאות. אנחנו חיים, אנשים אנחנו, בני תמותה אנחנו, אנחנו מוגבלים, ואין דבר שאמור לגאול אותנו מזה, ואחרי השביל אוקטובר, ואחרי שנה של כל כך הרבה שנאה, אני רוצה תורה חדשה, תורה שהיא מלמדת, הוראה, לא תורת האמת. אני, כשאנשים אומרים את האמת, אוי, אני רואה עבודה זרה. כן, האמת שאתה בעיניי באמת תופס את השור בקרנב, מה שנקרא. הפתוס של אנשים שמשוכנעים שהקדוש ברוך הוא באמת יושב על הכתפיים שלהם, אתה יודע, בעיניי, זו המשמעות העמוקה של הדיבר בעשרת הדיברות, לא תישא השם אדוני אלוהיך לשווא. אני יודע שזה לא הפרשנות המקובלת, אבל בעיניי זו הפרשנות. זה לאו בעשרת הדיברות שפונה אל המנהיגים, אל הרבנים, אל הכוהנים, אל אנשים שיש להם את, ה, את הסמכות, אל תדברו בשם אלוהים, אל תגידו זו האמת, אין בלתה, אלוהים אמר שזה ככה וזה ככה. זאת אומרת, לא לטעון טענות שבעצם רק הדעה שלי יש לה חשיבות ויש לה משמעות. כי זה בעצם מה שאומר שמישהו מדבר בשם האמת. וגם אלוהים במסורת שלנו, הוא לא מדבר את האמת. דיברה תורה כלשון בני אדם. האם אלוהים הוא אמת? בבקשה. אבל תורה, ברגע שאתה נכנס לשדה אנושי, אתה מוותר על האמת. רק בני אדם עדיין שואפים לזה. אני רוצה ציונות שיכולה לחיות עם, בלי שובע. ותורה שהיא השראה, אבל אף אחד לא חושב שבגלל שהוא מדבר בשם היהדות, האמת הוא שלא. אולי בעצם שני התיקונים האלו הם משיחיים, <laughs> אבל, <laughs> אבל בהשראת השיר, זה תפילה אולי. כן, כן, זו תפילה גדולה, ואני מצטרף כמובן לתפילה הזו, ואני רוצה אפילו לסכם את מה שהצלחנו לדבר עליו, כמובן שאפשר לדבר על זה עוד הרבה. בעצם, אנחנו מדברים על תורה בוגרת יותר, על ציונות בוגרת יותר, על אמונות בוגרות יותר, על ודאויות בוגרות וצנועות יותר. בעצם אנחנו מבקשים את הענווה ואת הצניעות של אדם בוגר, של מדינה בוגרת, של מנהיגות בוגרת, שלא... מתלהמת ומשחררת קללות ואיומים לכל עבר ואני חזק, אני גיבור, אני מצליח, אני ככה, אני ככה, אני ככה. אדם בוגר באמת יודע לראות את הפרופורציות, לא להתלהם, להבין שאנחנו כולנו חיים בתוך מנורת חסרונות כזו ושצריך למצוא את האיזונים וכל דבר בשעתו. בעצם אנחנו נקראים לדברים האלה, זה המפתח אולי. אז תודה רבה, תודה רבה על שיחה באמת מרתקת ואני מרגיש שזו שיחה שרק תלך ותמשיך ואני מקווה גם תתרחב לא רק בינינו אלא גם בכלל בשיח הציבורי. תודה רבה לך דניאל ארטמן. תודה דב, כל כך טוב לי להיות איתך. כן כן, גם ליזה, אני מרגיש שאנחנו מפרים זה את זה, כן, חושבים מנקודות מבט שונות וזה בסוף מתחבר למשהו נכון. ובאמת תודה לכם, מאזינות ומאזינים, שבזכותכם ובגללכם אני ודניאל ארטמן נפגשים ומשוחחים ככה. הפודקאסט, למען השם, מופק במכון שלום ארטמן בירושלים. תוכלו למצוא אותו בכל הפלטפורמות שבהן אתם נוהגים להאזין להסכתים האהובים עליכם. נשמח אם תעקבו אחרי הפודקאסט וגם תדרגו אותו כדי לעזור למאזינים נוספים למצוא אותנו. על העריכה אחראי עמרי בן דור והמפיקה שלנו היא הדר טיילור שכטר. נשתמע בשבוע הבא.